ערב טוב ומבורך, גמר חתימה טובה לכולם, ובעזרת השם שנה שתחל שנה וברכותיה עם הרבה הרבה שמחה, סייעתא דשמיא. תחייכו, מה יש לכם היום? שנה של שמחה בעזרת השם, הולך להיות שנה עם הרבה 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 דברים טובים בעזרת השם, שידוכים טובים. איך עושים שידוכים טובים? לוקחים תימני. זהו זה. ועזרת השם, ידידיי ואהוביי, נשים צדקניות, אנחנו פה הערב, ערב גדול, ערב מיוחד, שבאמת קודם כל צריך הרבה הרבה תודה לבורא עולם, שזיכה אותנו, שיש אדם מיוחד, שקוראים לו הרב מאיר. אני רוצה הרבה מחיאות כפיים, הרב מאיר סולטם, היהודי הזה. אל תגיד לי מה לדבר, אני הרב. זה חוצפה. אני הרב, אני מחליט מה לדבר. לא רוצה, אל תזמין אותי. אני מחליט מה לדבר. זה הצדיק הזה צנוע ועושה למען בורא עולם, למען שמו באהבה, שהשם ימלא משאלות ליבו לטובה, וייתן לו בריאות וכוח להמשיך לעשות למען הציבור, להמשיך לעשות למען כלל ישראל, אשריו ואשרי חלקו. ידידיי ואהוביי, אני רוצה היום לספר לכם סיפור שבחיים לא שמעתם אותו. אבל אם אני מספר אותו פה, אני רוצה כל אחד $2,000. כל בן אדם, אל תגיד אין בעיה, תוציא. חבר'ה, סיפור שווה מיליונים. אבל לפני כן אני אגיד לכם למה אני מספר אותו. למה התכנסנו פה היום? בעזרת השם. כמה ימים לפני יום הכיפורים התכנסנו כאן, עזבנו את הבית, עזבנו הכל. קבוצה נפלאה, נשים צדקניות. למה באנו לכאן היום? אנחנו באנו לכאן היום לשלוח מתנה לבורא עולם. מכירים את השיר? מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות. נכון? באנו לשלוח מתנה לבורא עולם. להגיד לבורא עולם I love you. לעזוב את הבית, לעזוב את הכל, לשבת כאן ולהגיד לבורא עולם, אנחנו אוהבים אותך. אנחנו רוצים להראות לך את האמת שלנו, והאמת של כל הצדיקים שיושבים כאן, זה אהבה לבורא עולם. איך עושים אהבה לבורא עולם? איך מקבלים שנה יפה? שנה טובה בעזרת השם. איך עושים אהבה לבורא עולם? זירו. צדיק אתה. אתה לא יודע שהרב זייד אוהב זירו? אתה לא יודע את זה? חבר'ה, איך עושים אהבה לבורא עולם? באנו לכאן, איך עושים אהבה? אני אגיד לכם סוד גדול. סוד גדול מאוד, שהלילה הזה נצא מכאן עם ישועות בעזרת השם. ישועות, הגיע הזמן, די. רק דברים טובים. שמעו צדיקים. בורא עולם יודע שכל אחד מאיתנו שיושב כאן, יש לו קשיים בחיים. אמת או לא? כולנו עם קשיים בחיים. כל אחד ועניינו, אני גם מאוד מאוד קשה לי, אני נשוי. אמת או לא? טיפלת פעם באישה? חבר'ה, יש לכל אחד קשיים. ואנחנו באנו לפה להבין איך אנחנו עושים אהבה לבורא עולם, שיקל מעלינו. איך עושים? או, אני אגיד לכם סוד גדול היום. תדעו לכם צדיקים, צדיקות תקשיבו. דעו לכם, בורא עולם יודע שאנחנו בשר ודם. הוא יודע.
אומרים אבינו מלכנו זכור כי עפר אנחנו. מה אתה בא לנו בטענות? מה אנחנו יכולים? אנחנו מסוגלים? קשה לנו? מה אנחנו? בני אדם. אנחנו לא מלאכים. אנחנו בני אדם. אבל בורא עולם אומר, יש דבר אחד שאתם כן מסוגלים לעשות. אתם מסוגלים להביא לי מתנה אחת, מסירות נפש, אהבה, לילה אחד, תראו לי את האמת שלכם שאתם אוהבים אותי. הנה דוגמה, הערב הקדוש הזה. עזבתם בית, עזבתם את הכל, באתם לכאן. מה יש כאן? מחלקים פה כסף? מה יש כאן? שווארמה? חומוס אליהו? מה יש פה? רבנים? סליחות? יש פה דבר אחד. אהבה לבורא עולם. מתנה ששולחים לבורא עולם, שברגעים האלה, באת, עייף, החבר'ה הצעירים, הצדיקות פה, עזבו את כל השטויות, את כל הקשקושים, באו לכאן, לתת חיבוק לבורא עולם, לוותר. זה ישועות. אומר בורא עולם, אני מבין שקשה לכם, אבל הבאתם לי אהבה, אתם תקבלו. תקבלו שנה טובה. אני רוצה לספר כאן סיפור מדהים. לפני כן עוד סיפור. סיפור מצמרר. תקשיבו. קבלן שגר ליד הבית שלי. אני מכיר אותו. ברוך השם יש לו כסף. הקדוש ברוך הוא נתן לו. אני הכרתי אותו. ניסיתי להיות חבר שלו, לא עזר לי. לא הלך. הקבלן הזה, צדיק, אמר, אני רוצה לעשות מצווה. ותשובה, ותפילה, וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה. יש משפחה שגרה באיזה מקום, בלי עין הרע, בלי עין הרע, בלי עין הרע, 14 ילדים. 14 ילדים. האבא לא זוכר את השמות של כולם. ברוך השם. אבל האמא קיבלה בלידה דבר שנקרא, פחד כזה, חרדות, אני יודע איך קוראים לזה. דיכאון לידה, יאללה. קיבלה דיכאון לידה, מסכנה, לא עובדת, יושבת בבית, האבא מקבל גרושים, מסכנים. בא הקבלן הזה ואמר, אני כל חודש שולח להם 10,000 שקלים. אבל מתן בסתר יכפה אף, לא בפוזה. בשקט, בשקט. יש הרבה צדיקים עושים מצוות, אבל בשקט, בלי הרבה רעש. בלי בלגן. נו? לא צריכים שיראו, מארגנים לרב זירו בשקט. ארגז, שיהיה לו לכל הנסיעות. צדיק אתה. אתה לא חייב להביא זירו, אתה גם יכול להביא כסף, זה לא בעיה. תביא שתי כחולים וזה סוגר לי את הפינה. צדיק? הלאה, זה צדיק זה. יושב לי מול העיניים עם הזירו, שגע אותי. שמעו רבותיי, נו? 10,000 שקל שולח להם. איך הוא יעשה שלא ידעו מתן בסתר? מצווה גדולה. שולח להם בבית. אבל בלי שמות, בלי כלום. לא יודעים מי שלח. סידר להם איזה דרך איזה חשבון ככה מעביר להם. 10,000 שקל חודש. בלי לדעת כלום, כלום, כלום. שום דבר. המשפחה הזאתי מקבלת כל חודש 10,000 שקל, כמעט שנה וחצי, שמחים, מאושרים, איזה יופי, ומצווה גדולה. לפני חודשיים, רבותיי, תקשיבו טוב, לפני חודשיים, לא עלינו, לא עליכם, הקבלן הזה
קומה שנייה, סידר איזה משהו במסגן, נפל מקומה שנייה, חטף בומבה במוח, הבן אדם שוכב בבית לוינשטיין ברעננה, צמח. לא רוצה להגיד לכם מה זה צמח, בר מינן. סיכוי לקום קלוש, שהשם ירחם. עד היום כל המחקרים לא מבינים מה קורה עם צמח, מבין, לא מבין, השם יעזור. רק להתפלל לבורא עולם, רק להתפלל לבורא עולם, שכל מי שמגיע לכאן, וגם אני, כולנו, יהיה לנו רק בריאות, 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 תצעקו אמן. זהו, רק בריאות. לא רוצים בורא עולם כלום. עזוב כסף, שטויות, כסף, כסף, בא כסף, הולך, מה כסף. בריאות, בריאות, בורא עולם. שנוכל להמשיך לעבוד את השם. חבר'ה, הבן אדם שוכב צמח, הקבלן הזה. שוכב צמח, קומפלט המשפחה, לא מקבלת 10,000 שקל. נגמר העברות. המשפחה הגיעה אליי ואומרת לי, הרב זעיד, אני רוצה לדבר איתך משהו. בבקשה. הרב זעיד, תקשיב. לא יודעים מי שלח לנו, אבל קבוע מישהו שולח לנו ביט 10,000 שקל. וכך אנחנו מפרנסים את הבית. אוכל הילדים. נעלם. אין יותר הפקדות. לא יודעים מי זה. שהרב ידבר יחד עם קופת העיר, עם איזה קופה, לעזור לנו, מה לעשות? באו בוכים, הילדים. כואב הלב. אמרתי להם, תקשיבו, אני לא יודע מי נותן לכם. אין לי מושג מי מביא לכם. אני גם לא יודע. אין לי רוח הקודש. יש לי, אבל אני צריך להפעיל אותה. זה הרבה כסף. לא יודע. אני יודע דבר אחד. לכו ילדים מתוקים, תעמדו מול בורא עולם, ותגידו לבורא עולם, בבקשה בורא עולם. זה שנתן לנו, שימשיך לתת לנו. תבקשו, לא יודע למה הפסיק להביא לכם. נסעו לכותל המערבי, עמדו כל המשפחה, בחרו בכותל המערבי, בורא עולם, מישהו נותן לנו כל חודש כסף. לא יודעים מי, לא יודעים מה קרה לו. שלח לנו מישהו. צריכים לכם לאכול. חבר'ה, מצמרר, אתם עכשיו מתעלפים. כולכם עכשיו מתעלפים חוץ ממנו, עם הזירו, הוא חי טוב זה היום. שתהיה בריאתה. אתם מתעלפים עכשיו. שמעו מה שאני אומר לכם. נו? ערב ראש השנה, לילה לפני ראש השנה. הקבלן הזה שוכב צמח בבית לוינשטיין, הוא חולם מלאך שמגיע אליו, ואומר לו, תקשיב, אם אתה תקום, אם אני מאיר אותך, אתה ממשיך להביא למשפחה כל חודש 10,000 שקל? הוא אומר, בטח. הבן אדם התעורר, פותח את העיניים, בית לוינשטיין, זה ששוכב לידו, נותן צעקה, הוא קם! באו רופאים, באו בלגן, מסתכלים הבן אדם, קם על הרגליים, צמח! בית לוינשטיין, ערב ראש השנה, תשפ"ד, הבן אדם קם, על הרגליים. חזר הביתה בריא ושלם לראש השנה. אני הלכתי לראות איפה הוא מתפלל, דיברתי איתו, בריא, שלם, ממשיך לפרנס עכשיו את המשפחה ההיא, כל חודש. רבותיי, בזכות מה הבן אדם קם לחיים טובים ולשלום? הבן אדם בזכות הצדקה, בזכות זה שעבד על עצמו, עשה למען בורא עולם, מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, שלח מתנה לבורא עולם, קיבל על עצמו לתמוך במישהו כל חודש. תראו איזה ישועות, איך זה עמד לו, הקים אותו מלהיות צמח. אנחנו פה היום להביא מתנה לבורא עולם. מה אני יכול לעשות למען בורא עולם בימים האלה? זה ימים שאנחנו רוצים לקבל מתנה מבורא עולם, חיים טובים.
מה מביאים לו? ויתור. כל המעביר על מידותיו. מעבירים לו על כל פשעיו. לוותר. להראות אהבה. זה הימים האלה. קחו דוגמה. הנה. אני עבדכם הנאמן. למה אני אמרתי לו זירו לצדיק? כי יש לי סוכר. למה יש לי סוכר? כי אני מתוק. נכון או לא? אמן. צדיקות, צדיקים, יש לי סוכר. ואני צריך כדורים לסוכר. אני בקופת חולים מכבי. אני נכנס לקופת חולים מכבי לקחת כדורים. מוציא כרטיס. הכרטיס שהוצאתי לקנות כדורים, מספר כרטיס 613. אני מסתכל על השלט, איזה מספר נכנס עכשיו? מה זה? כל הכבוד, יפה מאוד. דיברנו על ארגז, לא על בקבוק. מי הביא את זה? מי הביא את הכיזירו? מי הביא? אה? מתן בסתר. השם ויוך אותו שיהיה לו איכות ימים ושנים בעזרת השם, תמיד יביא לרב זירו. כל הכבוד. מי שהביא, עוגת קרם שנית. איפה הוא? צדיק. חבר'ה, תשמעו טוב. לא, זירו מאיר אותי. אני אחרי הרצאות יום שלם, ואני אחרי יש לי הרצאה באחד וחצי בלילה בירושלים. ברוך אתה, אדוני. אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. גם לי יש. חבר'ה, תשמעו עכשיו. נו! מספר 613. איזה מספר נכנס עכשיו, אני מסתכל בשלט, את מרקחת? 502. כמה אנשים לפניי? 100 ומשהו. זאת אומרת שאת הכדורים שלי אני אקבל בפסח תשפ"ח. אמת או לא? איזה תור. יואו, מה קרה היום? אין מה לעשות. הדורות של היום כולם חיים על כדורים, חולי נפש כולם. תור, שהשם ישמור אותי. טוב, אני מחכה, מה אני אעשה? חיכיתי, האמינו לי, אתם לא מאמינים, חיכיתי 45 דקות. יצא לי קרניים, קרניים. דיברתי עם אשתי. חיפשתי תעסוקה. דיברתי, מה שלומך? למה צלצלת? נו, למה צלצלת? אני אדבר קצת. התחלנו לדבר, רבנו. רבנו, התגרשנו. אז יואו, בלגן. 45 דקות, אני יוצא מדעתי, יוצא, אתה יודע, לחכות ברגע מנתות? ברוך השם, עבר 45 דקות, סוף סוף, בורא עולם, בורא עולם. מספר 613 לעמדה מספר 4. אמרתי, ברוך אתה השם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ברוך אתה השם לשב בסוכה. ברוך אתה השם להדליק נר של חנוכה. אמרתי את כל הברכות שאתם מכירות בעולם. סוף סוף הגיע התור שלי. אני בא להיכנס לעמדה 4. פתאום מגיע מישהו ענק כזה. רציני? מגיע איזה מישהו. דומה לך. זה לא אתה? אולי אם זה אתה אני הורג אותך. זה לא אתה, צדיק, אתה צדיק. מה מישהו ענה כזה? עושה לי, בואי נא, אני לפניך. אמרתי לו, שד, מאיפה הגעת? מה אתה לפניי? איפה המספר שלך, אני אומר לו? הוא אומר, אין לי מספר, אני לפניך, איך? מכיר את האיך הזה? איך? יאללה, איזה חצוף. הייתי בטוח, הבן אדם הזה, זה... יש כאלה שחסר להם בורג. יש פה כמה, אני רואה לפי ה... לא רציני, יש כאלה שלא... יושבים לשתות זירו לבד. יש כאלה, יש להם, יש להם בעיה, בעיה בשכל. צדיק! אה? בעיה, מה עושים? נו! אמרתי, אני שם עליו פס, מה אני... מה זה, אני מחכה פה 45 דקות והוא יבוא ייכנס? לא שמתי לב, לא שמתי עליו. הלכתי, נכנסתי ישר.
עמדה מספר 4. ברוך הבא. איך? וואה, ברוך הבא. השם יברך אותך לגמר חתימה טובה. שתמשיך לעשות למען הציבור באהבה רבה ובסייעתא דשמיא בעזרת השם. השם יברך אותו, צדיק. יישר כוח גדול. רבותיי, תשמעו טוב. נו? אמרתי, בן אדם לא נורמלי, לא שפוי, בלי מספר, בלי כלום, נכנס למקום, לא שמתי לב אליו, נכנסתי לעמדה 4. איך שאני נכנס לעמדה 4, הבן אדם תוחף אותי. ידיים, זה כבר סיפור חדש. חצוף? לדחוף את הרב? 40 דקות אני מחכה, הגיע התור שלי, אין לו תור, דוחף אותי. חבר'ה, מה אני אמור לעשות עכשיו? איפה הצעירים פה? אה? מה אני אמור לעשות? חבר'ה, אני רוצה להגיד לכם משהו, אתם לא יודעים, אתם לא מכירים אותי, אבל אני רב של שכונה שנקראת פרדס קץ. התעוררתם. יש לי שם חבר'ה מתוקים, באים אליי כל הזמן. הרב, יש היום פריצה, תן ברכה. אני אומר לו, השם יברך אותך שתצליחו, רק חצי חצי, אח שלי. יש לי חבר'ה מתוקים שם. אני מצלצל לאחד, אומרים, היי, אח שלי, מתעסקים עם הרב. הוא יבוא, הוא יטפל פה בשניות. הוא כבר בבית מרקחת, הוא יצטרך עוד כמה משחות. הוא במקום הנכון. חצוף? עמדתי באותו רגע ואמרתי, איך קוראים לך? אדיר. איזה שם יפה. אדיר הצדיק. בן כמה אתה היום? יש לי שידור בשבילך, שקט. מישהי בבני ברק, אש. אדיר הצדיק. אמרתי, מה אני עושה עכשיו? אני נלחם בו, עושה בלאגן לבית מרקחת, או שאני שותק. מה? כן, קל להגיד שותק. בנה, שותק, בנה, שותק. 40 דקות אני מחכה. מעיף אותי, דוחף אותי. בנה, מה זה? אחי, שמור על הידיים. אמרתי באותו רגע, זה הניסיון שלי. ואם זה הניסיון שלי, שבשקט. תבליג, אל דבר מילה. שתקתי, אמרתי לו, כנס אח שלי, תהיה בריא. אחרי כמה דקות קראו לי לעמדה אחרת, לקחתי כדורים, אני יוצא מהבית מרקחת. יוצא מהבית מרקחת, אני לא מאמין. הבן אדם הזה שנכנס לעמדה 4, המחשב נתקע שם, הרוקח, ערבי, אין שכל, אין דאגות, לקח את הכרטיס שלו, נסע עם הכרטיס שלו הביתה. גמר משמרת הלך, נתקע, המחשב הלך. הוא עומד צועק, איפה הכרטיס שלי? אני צריך כרטיס, צריך כדורים. שום דבר. עמד תקוע שמה, באתי אחרי 25 דקות, אני מציץ לבית מרקחת לראות איפה הוא, אם הוא כבר יצא, אולי יצא לרחוב, נדחוף אותו במעבר חצייה, משהו, נראה מה לעשות. אני מציץ, תקוע, צועק. אמרתי לו, אח שלי, מה ניש? מה לוז? ביי. זאת אומרת שאם אני לא הייתי מבטר, ואני הייתי משתולל, והייתי נכנס לארבע, הייתי תקוע עוד חצי שעה. אבל הקדוש ברוך הוא עזר לי, והיה לי שכל, הלכתי הצידה, ויתרתי, אמר בורא עולם, אתה מקבל. מי שהולך עם אמונה שבורא עולם מנהל את העולם, הוא זוכה, חבר'ה תבינו, ערב יום הכיפורים הגיע הזמן שנבין אמונה, נבין בורא עולם מנהל את העולם, וצריכים להאמין, וצריכים לשלוח לו מתנה. גם כי ילך בגי צל מוות, לא יראה, למה? כי אתה עמדי. היום באנו כאן לחבק את בורא עולם, לתת לו אהבה, להגיד אוהבים אותך בורא עולם, I love you, אוהבים אותך. יש לי בבית, בבניין,
יש לי מעלית. נתקעתי במעלית, המעלית נתקעה, חושך, פחד, נתקעת פעם מעלית? נתקעת פעם? לא, כדאי לך, תנסה פעם, זה יפה, זה כיף. אתה פתאום באמצע, תקוע במעלית, בלי זירו, בלי שום דבר, ככה, תקוע שמה, ככה, חם, בלגן, חושך. שכן שלי, 40 שנה לא דיברנו ולא נדבר. פתאום מחבק אותי. אני אומר לו, בואי נתשחרר אותי. מה נדבקת אליי? והוא לא עוזב אותי, הוא מחבק אותי. אני אומר לו, תשחרר. מה עשיתי לך? חבר'ה, למה הוא נדבק אליי? הוא פחד, אז מה אני עוזר לו? אני גם תקוע, מה אני אעזור לו? למה הוא מחבק אותי? הוא רוצה עוד מישהו איתו. כשאדם נמצא ביחד, הוא לא מפחד. נמות ביחד. גם כי אלך בגי צל מוות, כל צדיק, צדיקה שיושבים כאן, ויש לנו איזה קושי, יש איזה בעיה, אנחנו בערב יום הכיפורים אומרים בורא עולם לא מפחדים. יש לנו את בורא עולם, יש לנו את בורא עולם, אנחנו לא מפחדים. יש אמונה, לא הקנה. יש לי שם מישהו למעלה שאוהב אותי. מכירים את הסיפור? היה אחד שהלך ליד בית הקברות. מאוד פחד, בית קברות, לא נעים. ראה איזה יהודי מבוגר, אמר לו, בחייך, בוא תלך איתי ביחד. נפטפט, נדבר, נעביר את הזמן. הלך איתו ביחד. באמצע היהודי המבוגר אומר לו, תשמע, רוצה להגיד לך משהו. זה שאתה מפחד בית קברות, זה מובן. זה לא נעים, זה מקום כזה, אתה יודע. תדע לך, כשאני הייתי בחיים, גם פחדתי. אדם מפחד להיות לבד. פה אנחנו באנו היום להגיד, אנחנו יחד עם בורא עולם ביחד. לא מפחדים מכלום, מאמינים שבורא עולם מנהל את העולם, מאמינים שאם מביאים לבורא עולם מתנה, הוא ייתן לנו את הכי טוב שבעולם. אבל זה רק מי שמבין את האמונה הנפלאה לתת יד לבורא עולם. שמעו סיפור. הייתי בהרצאה בבאר יעקב. סיפור מילוד, מילוד, מילוד. תכף תשמעו. הייתי בהרצאה בבאר יעקב. אני מסיים הרצאה, יושב כמו המקום של אדיר הצדיק הזה, יושב יהודי, זקן, מבוגר, בן 200 פלוס. צינינו. יושב ככה, לא זז. הלכתי אליו ואמרתי לו, תן לי ברכה, צדיק, אדם מבוגר. באתי אליו ואמרתי לו, שלום כבודו, מה שלומך? זקן, יושב ככה, בקושי זז, עושה לי, אני לא שומע! התכופפתי, צעקתי, אמרתי, מה שלומך? אומר, לא שומע, דבר בקול. באתי לאוזן שלו, צרחתי. צדיק, מה שלומך? אומר לי, תודה, תודה. אתה הרב זייד? אמרתי, כן. אומר, שב, שב. ישבתי. אומר לי, הרב זייד, אני רוצה להגיד לך, אני כל הזמן שומע את השיחות שלך, ואתה מדבר כל הזמן, מה? אמונה. רגע, לא שומעים פה שיחות של הרב זייד? אתם לא שומעים? יש לכם בבית תמונה של הרב זייד? אם יש בעיה מדליקים נר, אומרים אלהא דהרב זייד ענני. מה קרה לכם היום? אומר לי הרב זייד, שב, אתה מדבר אמונה כל הזמן? אומר לי הזקן הזה, אני מאמין באמונה שלמה שהרב ימצא לי שידוך. אמרתי, ברוך דיין האמת. הבן אדם בן 90 ומשהו, לא זז, לא רואה, בקושי שומע, אני אמצא לו שידוך. אמרתי לו, בסדר, בסדר, טוב. אמר לי, לא הרב, אבל אני צריך בחורה טובה. אמרתי לו, בטח, ואין איזה שאלה. הוא אמר לי, אבל הרב, יש בעיה. אני לא שומע טוב. איך הרב יציע לי? כאילו, זה הבעיה, איך אני אציע לו?
זה שכולם ירצו אותו זה בסדר, רק איך אני אציע לו? זה הבעיה, הוא לא שומע. הוא לוקח פתק, אומר לי, קח פתק, אני מביא לך פתק עם הטלפון של הבן שלי. גם הוא כבר לא שומע, לא משנה. יהיה לך הצעה, צלצל הבן שלי. לקחתי את הפתק, שמתי בכיס, ואמרתי, עוד שנייה, הפתק הזה בפח דחוף. אני לא חסר משוגעים לחפש שידוך לאדם בן 90, לא שומע, לא רואה. הלכתי, תהיה בריא להתראות. הגעתי להרצאה בלוד. יש כאן בית ספר שוב, הוא לא משנה. גומר את ההרצאה, אני רואה בסוף ההרצאה אישה זקנה, הולכת על הליכון, גם בת הזה 200, הולכת. אני אומר לה, שלום צדיקה. אומרת, אני לא שמעת. אמרתי, את זה חיפשתי. אמרת לי, הרב זייד, מה שלומך? אתה יודע, הרב, אני... לא טוב להיות לבד. אמרת לי, את לא לבד, אני לא לבד. יש לי עוד אחד מת, שתיכם תמותו ביחד. מה הבעיה? אל תדאגי. היא אומרת, כן, אמונה, אמונה, אמונה. אמרת לה, אמונה, גם הוא מאמין. צלצלתי לבן שלו. מיד. שלום, מדבר הרב זייד. גם הוא בקושי שומע, אמר לי, מה אתה רוצה? אמרת לו, להציע הצעת שידוך. הוא אומר, שתהיה בריא הרב, כל הכבוד לך. מה, שידוך לנכד שלי? אמרתי לו, לא, לאבא שלך. הוא אומר לי, הרב זייד, אגיד לך את האמת? זה ידוע שאתה שרות, אבל זה שאתה מחוק לגמרי זה לא ידענו. את האבא שלי לא שומע. אמרתי לו, גם היא. אמר לי, הרב זייד, הוא לא רואה בקושי. אמרתי לו, גם היא. אמר לי, די, הרב זייד, הוא קשה לו לזוז. אמרתי לו, גם היא. מה אכפת לך? תבדוק. הבאת את הטלפון. מאז נעלמו עקבותיהם. מתו, מה, הם כבר היו. נעלמו לי. חבר'ה, הייתי בבית מלון בנתניה. באתי למסור הרצאה, אני לא מאמין. אני רואה על הים, שניהם יושבים, רוטטים. יו, התחתנו. אני מסתכל. אני אומר לו, מה נשמע? מסתכל עליי. אומר, חנה, אומר לי אשתו. הנה זה השדכן, הרב זית. אמרתי לו, חצוף? לא סיפרתם? שהתחתנתם? לא קיבלתי דמי שידוכים. בגיל הזה זה הרבה כסף. חצופים. אמרתי לו, תקשיב, לא סיפרתם, אני מקפיד עליכם. ואני אומר לכם שבגלל הקפידה, לא יהיה לכם ילדים. ועד היום אין להם ילדים. חבר'ה, תחייכו, תחייכו, אבל תדעו לכם, אני התפעלתי מהזקן הזה. אתם יודעים למה? איזה אמונה יש לו. זקן אחר בגיל הזה אומר, מה? אני לא מסוגל, אני לא יכול, מי אני? די, כבר עבר החיים שלי, תעזוב אותי. הבן אדם הזה, בן 90 פלוס, אומר, לא מעניין אותי, אני פותח חיים. יש בורא לעולם הרב זעי, אתה מדבר אמונה, אני אצליח. חבר'ה, דעו לכם, מי שמאמין, ערב יום הכיפורים, אומר לבורא עולם אהבה, יום הכיפורים זה יום של אהבה לבורא עולם. זה יום של סליחה ומחילה על כל העבירות. למה זה יום של אהבה? כי בעזרת השם, אחרי יום הכיפורים, מתחילים מחדש. מכירים את השיר? לקום מחר בבוקר, עם שיר חדש בלב, ולהתחיל, כל הכבוד, ולהתחיל מבראשית. אנחנו כאן להגיד לבורא עולם, יום הכיפורים, נבוא לבית כנסת, נצום, נראה לבורא עולם אהבה, רוצים להתחיל מבראשית, להתחיל משהו חדש, דרך חדשה. ראית פעם חתן, אדיר הצדיק? אני מציע לו משהו בעזרת השם.
עוד חודשיים מתחתן. הרב יגיד לו, אני סדר קידושין. אני אגיד לו, אדיר הצדיק, אתה הולך לחופה? בואי קלה. רגל ימין? בואי קלה. חדר ייחוד? קודם כל הקלה. למה? למה? להתחיל ברגל ימין. אנחנו ביום הכיפורים הולכים להתחיל מבראשית. משהו חדש. להאמין בכוח שלנו. להאמין שאנחנו מסוגלים להצליח שנה חדשה. עם אמונה אנחנו נזכה. שמעו סיפור מדהים. אני יושב בבית שלי לפני כמה וכמה שנים, 11 בלילה, דופקים בדלת שוטרים. איפה חיים זעיד? אשתי מסתכלת, אומרת להם, מה אתם רוצים ממנו? מה קרה? הוא עצור, אלינו מיד. מה עשיתי? אשתי באה לחדר, אומרת לי, חיים, בוא, משטרה. אומרת, למה משטרה? יקחו אותי. היא אומרת, הלוואי. יפה. מה קרה? לרצוח? כבר כמעט 10 שנים שהפסקתי. היה תקופות אח שלי. לגנוב? אני בודק קבוע שאין מצלמות. יש לי מכשיר. ריבונו של עולם, מה רוצים שוטרים? אני בא, אני אומר, כן, שלום. שלום, קוראים לי שמעון וזה. בוא תתלווה איתי, בבקשה. אני אומר לו, אבל מה עשיתי? הוא אומר לי, שוטר אומר לך, לא שואלים שאלות, בוא תתלווה, אם לא, יש פה אקדח. אמרו לו, יש לי גם סכין. מה אתה עכשיו חכם גדול? מה עשיתי? תתלווה איתי. טוב, אמרתי לי, אשתי, אם גם את רוצה, אני הולך. אני יורד עם השוטר. חבר'ה, תשמעו. יורד עם השוטר למטה, הוא אומר לי, כבודו, תעלה על האופנוע. אופנוע? תבוא כל יום. אופנוע? עליתי. אני אומר לו, אח שלי, לאיפה נוסעים? מעצר, תחנת משטרה? הוא אומר לי, לא, נוסעים לים. אמרתי לו, אני חולה עליך, תשתי, אבל היא תבוא כל יום. 11 בלילה לנסוע לים עם אופנוע עם השוטר? מה הוא רוצה ממני? לא שפוי. עליתי על האופנוע, תשים, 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 תשים. אנשים מסתכלים עליי ברחוב, מה זה האופנוע הזה? מה קרה לרב זעיד על אופנוע? עושה להם שקט, מה קרה? אני עוזר של בן גביר. מגיעים לים. מה יש בים? חבר'ה, תקשיבו. אני מגיע לים, תלמיד שלי, קוראים לו מאיר. בחורצ'יק בגיל שלך. בן כמה אתה? 12? 15 כבר? שתהיה בריא. בגיל שלו, 15, 16, ככה. מאיר קוראים לו. אני רואה אותו עומד על השובר גלים. מה הוא רוצה? להתאבד. שוטרים אומרים לי, הרב זעיד, ביררנו עליו, אתה הרב שלו. כיוון שאתה הרב שלו, נסה לשכנע אותו, אם אנחנו מתקרבים הוא נופל. אמרתי, השם יעזור לי, מה אני עושה איתו עכשיו? איך אני משכנע אותו? ואדם רוצה להתאבד. אמרתי, פרק תהילים, בורא עולם, והשם יעזור. אמרתי לשוטר, לך הצידה? ים, 12 בלילה, שקט, הוא עומד שם רוצה להתאבד, אני נותן צעקה, מאיר! מסתכל, עושה לי הרב! I love you! אני אומר לו, מאיר, מה ניש? מה הלוז? מה קרה? הוא אומר לי, הרב, אני נופל למים. אני מרק. אני נופל למים. אמרתי לו, מצוין. שוטר אומר לי, מה אתה עושה? אמרתי לו, שתוק. אצלנו ביהדות מתאבדים. שתוק. קראת לי, שם בשקט.
אמרתי לו, כל הכבוד לך. אני בא לדחוף אותך. הוא אומר לי, הרב, I love you so much. בוא, בוא, אתה הרב שלי כל החיים. כל החיים, כמה דקות. אני עולה על השובר גלים. חבר'ה, תשמעו. שקט דממה, השוטרים כמעט ירו בי. הביאו רב להוציא אותו, מה להפיל אותו? זה שקט. עליתי למעלה, התקרבתי אליו, אמרתי לו, מאיר, מה נסגר? אומר לי, הרב זעיד, נמאס לי מהחיים. נמאס לי מהחיים. חברה, עזבה אותי, זה עשה לי, נפלתי בזה, יש לי חובות, יש לי בלגן, יש לי זה. לא רוצה לחיות. אמרתי לו, מאיר, אגיד לך את האמת? תאמין לי שאתה הבחור הראשון בעולם ראיתי שיש לו שכל. קשה, מתאמנים. לא? זה חוכמת חיים אדירה. יש לך חוב 100 שקל, מה תשתגע עכשיו? תאבד. שיתפוצץ עוד 100 שקל. זה לא חוכמת חיים, רבותיי. קצת, אפילו שכל, היגיון. אמרתי לו, כל הכבוד מאיר, אין עליך, איזה חכם אתה, סוף סוף. אני דוחף אותך עכשיו. החזקתי אותו, והשוטרים, עצבנים, מה עושה, מה הוא עושה? תפסתי אותו, כאילו אני זורק אותו, תופס אותו, ואני אומר לו, מאיר, תקשיב רגע, יש כאן בעיה קשה מאוד. אם אני זורק אותך, וכך צריך, אתה כיף לך, החיים שלך תותים. אתה נכנס למים, שוחה, נהנה, עולה למעלה, פוגש את האבות הקדושים, כיף לך, חיים היפים. אני אהיה בכלא. כל הכותרות בעיתונים, הרב זעיד, זרק את התלמיד שלו לים. זה לא הוגן, שלך יהיה כיף ולי לא. בוא נצא מהמים עכשיו. נבוא לכאן בעוד 3 שעות, אני אדחוף אותך, אני גם שוקל התאבדות, אני נשוי, אל תדאג, שתינו ביחד, אבל שלא יראו, שכל, שלא יראו. אמרו לי, וואלה, רב, אתה צודק. יצא איתי, והשוטרים מנגבים דמעה, מוחאים כפיים, איזה רב. אמרתי לו, שתוק, תן להם, הם לא יודעים שעוד מעט 2 הולכים. תן להם, עזוב, אל תתייחס אליהם. יצאנו החוצה, חבר'ה, אתם לא מאמינים. 3.5 שעות אני מטייל איתו. ואני אומר לו, יש אמונה. למה להתאבד? יש קשיים, אבל יש אמונה, יש בורא לעולם. אדם שמאמין בעצמו, אדם שמאמין שהוא מסוגל להצליח, אחרי יום הכיפור להתחיל דרך חדשה, להתחיל מבראשית. תחשוב טוב. יהיה טוב, תאמין בעצמך. זה יום הכיפורים, יום חדש, חג סוכות, שמחת תורה. דיברתי איתו קרוב 3 שעות. לקחתי אותו, סידרתי לו עבודה, סידרתי לו לימודים. רבותיי, עבר 6 שנים, אתם לא מאמינים, עבר 6 שנים. ואחרי 6 שנים, הבן אדם עולה אליי הביתה, אומר לי, הרב זעיד, יש לי אהבה, והיא תנצח. אני מתחתן. הרב יבוא לסדר לי חופה וקידושין. אמרתי לו, באהבה רבה, מאיר המתוק. אני יושב ומכין לו כתובה. אני רואה בכתובה, ואני לא מאמין. היום שהוא מתחתן, בדיוק 7 שנים אחרי אותו לילה בדיוק שרצה להתאבד. גם היום הוא מתאבד, אבל זה התאבדות אחרת. אותו לילה, אותו לילה, אותו תאריך. אמרתי לו, מאיר, אני לא מאמין, תסתכל. מה זה אמונה? מה זה החלטה להתגבר על קשיים ולא לפחד מכלום? ולהתחיל מבראשית. אתה עמדת בלילה הזה, בשעה 12 בלילה, עומד על סף תאום, רוצה להתאבד.
אבל ברגע שחלטת שיש בורא לעולם ואפשר להתגבר על הכל, ואפשר להתחיל דרך חדשה, אותו לילה, 12 בלילה, אתה כבר נשוי עם אישה צדיקה, ויש לך חיים מיושרים, גרים בגבעת זאב, יש להם כבר שתי ילדים. שמעתם? זה נקרא לתת אהבה לבורא עולם. להבין שבורא עולם מנהל אותנו, ולהבין שבורא עולם נותן לנו את כל הכוח להצליח. אבל בתנאי אחד, שנבין שיום הכיפורים אנחנו הולכים לפתוח דרך חדשה עם בורא עולם. דרך חדשה. מה שהיה היה, שנהיה לראש ולא לזנב. לא מסתכלים אחורה. שורטים קדימה. אנחנו רוצים להתחיל שנה חדשה, וזה תלוי רק בנו. רק בנו. אם נבין מה זה נקרא להתחיל דרך חדשה, לוותר, לשמוח, לעשות למען השני, אנחנו הראשונים שנזכה לקבל שנה טובה. יש לי ילד קטן, חמוד, בול כמו אבא שלו, מותק, דומה לאבא. אשתי מתרכזת, אבל זה האמת. מותק, מושיקו. מושיקו! החמוד הזה שיהיה בריא, בא הביתה, אומר לי, אבא, אתה לא יודע מה היה היום בגן. מה היה בגן? הגננת חילקה ארטיקים לכולם, לכל הילדים. מזל טוב ליוסי, מזל טוב לאבי, מזל טוב ל... הגיע לילד האחרון בגן, חסר ארטיק. מה עושים כשחסר ארטיק? חסר. קונים. הולכים לחנות, קונים עוד ארטיק. ילד לא יאכל ארטיק, כל הכיתה אכלה ארטיקים, יהיה לו טראומה לכל החיים. נכון? ארטיק, מסכן. אבל הגננת הייתה שתהיה בריאה, אין לה כוח לעבוד, כמו כולם. אמרה, ילדים צדיקים, מי מוותר? מי ויתר? אומר, אני ויתרתי. צדיק מול אבא שלו. אמרתי לו, מוישי, ככה אני אוהב ילד וטרן. כל הכבוד מותק שלי. אמר לי, אבא, אני ויתרתי, בוא תראה מה קיבלתי. מה קיבלת? מה קיבלת? הוא אומר לי, לך תראה במקפיא. אני הולך למקפיא, פותח את המקפיא, אני רואה בתוך המקפיא ארטיק אבטיח. מכירים? 5 שקל. אמר לי, אבא, ויתרתי ארטיק שקל, קיבלתי 5 שקל. מי הביא לך? הוא אומר, עברתי ליד המקולת, דוד אומר לי, המקולת, ילד, למדת יפה היום? ככה ארטיק. לימדת אותי, נותנים לך, תיקח, מרביצים לך, תחזיר, פעם אני תברח, היה נגמר היום. מחזירים, סוגרים את הפרשה. הביא לי ארטיק, כן, אבטיח. כל הכבוד צדיק, מי שמבטר מרוויח. אתם חושבים שהוא אכל את הארטיק? לקח את הארטיק אבטיח 5 שקל, הלך לדוד המקולת, החליף ל5 קרח. תימני או לא? בדוק. בלדי. בא לכיתה כל יום, מביא ארטיק. מה זה? ויתרתי. בא ביום השני, ארטיק, מאיפה יש לך? וקדים, שיצא לכם העיניים, ויתרתי. אמרתי לו, מוישלה, לימדת אותי דבר גדול בחיים. לפעמים מבטרים על אחד, מקבלים 5. חזל קוראים לזה, הזורעים בדמעה, ברינה יקצורו. כל מי שמגיע לכאן, כל מי שמראה אהבה לבורא עולם, צריך לוותר בחיים על משהו. בערב יום הכיפורים אנחנו אומרים לבורא עולם, אנחנו מוכנים לוותר. עזבנו עכשיו. הנה כל הנוער הצדיק, כל הנערות הצדיקות. עזבו את הנרגילות, עזבו את הרחוב, עזבו את כל הקשקושים. באו לשבת כאן. למה? לתת אהבה לבורא עולם. להגיד לבורא עולם, אני אוהב אותך. אני יודע שאתה, ערב יום הכיפורים, יכול להביא לי דרך חדשה. יכול להביא לי חיים חדשים,
פתיחה חדשה. אני אזכה ואני אצליח. תדעו לכם, אין לכם מושג מה הרב זעיד אומר לכם היום. אין לכם מושג כמה אנשים שאני מכיר, כמה בני נוער שאני מכיר, כמה צדיקות שאני מכיר, שהם החליטו. שנה חדשה, אני מתחילה דרך חדשה. אני מתחיל משהו חדש. הייתי לא בסדר, לא קרה כלום. זה בורא עולם. אני רוצה להתחיל מבראשית. אני רוצה להתחיל מחדש. אדם שמבין את הרגעים הגדולים האלה שנמצאים בהם היום. ערב יום הכיפורים, יום של סליחה ומחילה, ויודע אני הולך להתחיל מחדש דרך חדשה. סייעתא דשמיא. הכל מחדש. תדעו לכם, הוא יכול לקבל שנה מלאה שפע של ברכה. רק עם אמונה, רק עם הבנה שאפשר להתחיל מחדש ולזכות בדברים טובים. זה הזכות של הרגעים האלה שאנחנו מתכנסים פה היום. ישנה בחורה יקרה, שנה שעברה באה להרצאה שלי. ואמרתי להם, תדעו לכם, שהכל זה תלוי בראש. הכל זה אמונה, והכל זה כוח הרצון. ואמרתי להם בצחוק, האמת שלא לא התכוונתי ברצינות, אבל מה אכפת לי? אמרתי להם, תדעו לכם, שמי שרוצה לחזור בתשובה באמת, שיעשה משהו אחד. שישמע הרצאות של הרב זעיד. חזק או לא? לא רק תגיד לך בשביל הקטע, אז כאילו, לשמוע אמונה. הלכה הבחורה הזאת, תפסה את זה רציני, לקחה נגן, העתיקה לנגן 40 הרצאות שלי. שמה על הנגן. כל לילה שומעת אותי. כל לילה הרצאה. אמונה, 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 אמונה כל הזמן. צלצלה עליי, אומרת לי הרב זעיד, קיבלתי על עצמי, אני כל לילה ישנה איתך. אמרת לה, אל תשני איתי, תודה רבה. כל לילה הרצאה. 40 יום. ערב יום הכיפורים, כמו מחר, מחרתיים, נסעה לכותל המערבי. עמדה בכותל המערבי והתפללה ואמרה, בורא עולם, 40 יום אני שומעת את הרב זעיד. אמונה שבורא עולם הוא המלך. והוא עושה את הכל. וצריך לוותר. וצריך להאמין שזה הכל בורא עולם. עמדה שמה, בכתה ואמרה, בורא עולם, אני בת 29, תן לי חתן. תן לי את האדיר שלי. תן לי חתן. איי, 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 איי. היא יצאה מהכותל המערבי. תשמעו, סיפור משנה שעברה. יצאה מהכותל המערבי, הלכה הביתה, והנגן מחליק לה ונעלם לה על הרצפה. על הרצפה. חזרה הביתה. עובר בכותל המערבי קבוצה של בחורים. בחור אחד רואה הנגן על הרצפה, הרים. של מי הנגן? השבת עבדה, מצווה, אבל של מי זה? מסתכל על הנגן מאחורה, יש מדבקה. יש כאלה שמים מדבקה על הנגן. המוצא הישר, נא להחזיר לטלפון מספר זה וזה, יבוא על שכרו. ואם לא יחזיר, ימות ביום שישי בשעה 4, ויפול בגיהנום. מכירים את המדבקות האלה? אמר, אוי ואבוי לי, נמות בגיהנום, מה קרה? הרים טלפון, שלום, שייך לכם הנגן השחור? האמא של הבחורה אומרת, כן, כן, זה של הבת שלי, אפרת. איפה אתם גרים? רחוב שאולזון, בארנוף. אני בא להחזיר לכם. לא, לא נעים, ערב יום כיפור. אני בא להחזיר, השבת עבדה, מצווה גדולה. הגיע לארנוף, דופק בדלת. שלום, האמא פותחת. הנה הנגן של הבת שלכם. תודה, שהשם יברך אותך, שיהיה גמר חתימה טובה, תודה רבה, שמה את הנגן. האמא אומרת לבחור, כבודו ייכנס לשתות קוזירו או משהו? מכבדת אותו.
כנס תשתה. אומר, לא, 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 ערב יום כיפור, אין לי זמן. תיכנס, תשתה כוס זירו. אומר, אין לי זמן. היא אומרת, מה זה אין לך זמן? בוא תכיר את חמותך. מה זה חמותי? אומרת, אני. אני רואה אותך, בן כמה אתה? מה 30? אני רואה אותך, אתה מתאים בול הבת שלי. מה איך את יודעת? אומרת, אני רואה. אתה גבוה, היא נמוכה. גם כשאתה תרביץ, לא תגיע אליה. זה מעלה גדולה. אתה של הבת שלי. קח פרטים, תבדוק. הם נפגשו, והייתי בחתונה שלהם. שמעתם או לא? מה זה? אמונה. אמונה. היא לא ויתרה. היא אמרה, צריכים לשמוע אמונה בחודש הזה, אני אשמע. והנה הקדוש ברוך הוא, על ידי האמונה, גלגל השידוך מדהים. מה חשבתם? סתם אדיר בא לפה? אמונה. בא לשמוע אמונה. תראו איזה שידוך יהיה לו בעזרת השם. יזמין אותי לחתונה. כדאי לך. כל חתונה שאני בא, אני שם 20 שקל. אח שלי. חבר'ה, אמונה. ההבנה הגדולה שאנחנו הולכים ומראים לבורא עולם אהבה. רואים ישועות מעל, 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 מעל הטבע. מעל הטבע. לכן, אחים יקרים, התכנסנו פה הערב באהבה גדולה לבורא עולם. באמת, זה מרגש לראות את הדבר הזה. לראות את עם ישראל ככה ביחד, אוהבים את בורא עולם, נמצאים ביחד, בכזאת אהבה. אנחנו נגיד לבורא עולם, תהיה השעה הזאת שעת רחמים ועת רצון, ונבקש מבורא עולם, שהוא רואה כאן בלוד, ממלאים את המתנס, נוער יקר, נערות יקרות, ציבור יקר וקדוש. אין לי ספק שהקדוש ברוך הוא רואה את המתנה הנפלאה ששלחנו לו היום, שבאנו כאן להתאסף, לצעוק השם הוא האלוקים, לצעוק השם מלך השם מלך. אין לי ספק במיליון אחוז בעזרת השם, שאתם תראו ישועות גדולות, שהערב הזה יהיה ערב של שעת רחמים ועת רצון, וכל מי שיושב כאן יראה שהקדוש ברוך הוא יחזיר לו וייתן לו שנה מלאה שפע. אבל דבר אחד לזכור מה דיברנו היום, ועם זה ללכת הביתה. מתנות קטנות, מישהו שלח לי. בואו נשלח מתנות לבורא עולם. בואו בערב יום הכיפורים נראה לבורא עולם שמביאים לו עוד מתנה, עוד איזה אהבה, עוד איזה כיבוד אבאים, עוד איזה מחשבה טובה. מחשבה טובה. כן. לראות טוב אצל השני. לחשוב טוב על השני. מכירים את השיר? מחשבות טובות. איי, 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 איי. דיבורים טובים. איי, מחשבות טובות, דיבורים טובים, ערב יום הכיפורים, נזכה בעזרת השם, לשנה מלאה שפע, לכתיבה וחתימה טובה, לשידוכים טובים, בעזרת השם, לראות בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא כל הזמן מאיר לנו פנים, ועושה לנו רק טוב בעזרת השם. תודה רבה לכולם, גמר חתימה טובה, והרבה הרבה הרבה שמחה וסייעתא דשמיא.